זה שכסף מניע את העולם, כולנו כבר יודעים. וגם את זה שכולם רוצים לעשות כסף, גם אם הם לא תמיד מודים בכך. אבל איך באמת מנהלים עסקים? את זה לא כולם יודעים. ובוודאי לא כולם יודעים ללמד את זה. דוקטור אייל מעוז, מתוכנית ה-MBA, ומרצה בכיר בקריה האקדמית אונו, דווקא כן יודע. דוקטור אייל מעוז, מנהל עסקים או ניהול עסקים, זה משהו שבאמת צריך ללמוד אותו באקדמיה, או שזה מניסיון אישי וצריך כישרון טבעי לעניין? ניסיון בעסקים זה בהחלט דבר שהוא קריטי. האקדמיה בעצם לוקחת את אותם עקרונות ניהולים, אותם דברים שאנחנו יודעים שחוזרים על עצמם ושעובדים, ונותנת לנו גם אפשרות לשבור את כל הכללים, לזרוק את זה מהחלון, שזה לא מתאים לנו, שזה לא מתאים לאינטואיציה הניהולית שלנו. מה באמת מאפיין את תוכנית הלימודים לתואר השני? תואר ראשון זה בעצם תואר בשפה. מלמד שפה ניהולית מסוימת. ה-MBA מלמד אותנו לחשוב אחרת. מלמד אותנו איך לקחת את הכלים האלה של התואר הראשון ולהביא אותם לידי ביטוי בעולם המורכב. מי מתאים להתקבל לתוכנית בעיניך? רק בוגרי תואר ראשון על עסקים או ניהול או כל בוגר תואר ראשון אחר? הוא מתאים לכל מי שרואה את העתיד שלו בתור מנהל, רואה את העתיד שלו כקריירה ניהולית מתפתחת בתחום כלשהו. ואיזה היקף שבועי למעשה מדובר? אנחנו משקיעים בלבנות את התוכנית בצורה שמתאימה למנהל העובד, מתאימה לבן אדם, שאנחנו יודעים שיש לו גם חיים מחוץ ללימודים, הוא גם עובד, גם יש לו משפחה וגם בה צריך להשקיע. איפה בין היתר אפשר למצוא את בוגרי התוכנית שלכם? הבוגרים שלנו נמצאים בכל שדרת החברות במדינה. יוצא לי הרבה פעמים להגיע לחברה ולפגוש בלובי כבר שניים, שלושה בוגרים, לפני שאני יושב בישיבה עם בוגרים אחרים שלנו. הבוגרים שלנו באמת נמצאים היום בכמעט כל מקום. מה שלא מפתיע, אקדמיה יישומית. אנחנו מכשירים אנשים להיכנס לעבודה כמעט באופן מיידי, וזה דורש מהחברות שמעסיקות אותם הרבה פחות הכשרה. דוקטור מעוז, מחוץ לקונטקסט. זה נכון שכסף מניע את העולם? כסף מניע את העולם, בכל תחום. אבל כסף הוא רק מדד למשהו, הוא לא המטרה האמיתית. כסף הוא אפשרות לאושר. בעצם אושר היא המטרה האמיתית של האדם, ואני חושב שבן אדם בשביל למצוא את האושר צריך להגשים את עצמו. הבנו שבהחלט יש מה ללמוד על ניהול, על עסקים ועל כסף. וחשוב מכל, הבנו שכדי להצליח צריך לשלב בין כישרון מולד ללמידה אקדמית.